בסדר, למרות שנאבד מסוים, זה אומר איך אפשר להעביר מים גם בדלי שיש בו חור. נגיד שאין תחתית לזה, עדיין אפשר להעביר מים, איך מעבירים מים? ומה התשובה? שמים את זה בבקר. לא, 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 נגיד לך דלי, אין לו תחתית. איך תבורים לך, אתה עכשיו צריך למד... נכון, כי יש לו דופן, והדופן יש טיפת מים על הדופן. נכון, למה? כי כשאתה מרים את הדלי, למה קשה לך להרים אותו? כי יש התנגדות של הדופן של הדלי עם המים. זאת אומרת, יש מים מעל הדלי, יש לך כאילו חלק קטן שיש עליו מים. עדיף לך, אתה תכניס את הדלי למים ותשתה את המים שיש מעל, מעל הדלי, שבדפנות של הדלי. אבל לא משנה, אבל אומר, בכל מקרה הרצון זה דלי שקוף לגמרי. אתה מכניס אותו, איך שאתה מוציא הוא נעלם. רבי נחמן אמר זה דומה, הוא אמר הרצון דומה לכזה דבר. זה כמו נגיד שיש שמש, נגיד מהחלון נכנס כזה שמש לבית, ואתה כאילו בא לתפוס את זה, כן. אז אתה כאילו פותח ואין כלום. אבל נגיד הוא אמר זה דומה לבן אדם שרץ בשוק. בן אדם הולך בשוק והוא רץ. ועד שלו סגורה, והוא אומר, אתה יודע מה אתה רוצה, יש לי את זה פה בעד. ואנשים רודפים אחריו, ואומרים, יש לו את מה שאני רוצה, יש לו את מה שאני רוצה, כולם רודפים. ואז הוא יוצא מחוץ לעיר, ואומרים לו, תביא לנו את מה שזה, הוא פותח, אין כלום. אבל ככה זה הרצון, אתה כאילו רודף, רודף, רודף אחריו. עכשיו, אם היית, נגיד, הייתי מספר לך על בן אדם, שלח לה איזה עבודה לעבוד, בלי שהוא יודע כמה משכורת משלמים לו, זה נראה לך הגיוני? לא, אבל זה הגיוני באיזשהו מקום. אם הייתי מספר לך על בן אדם שהולך לעבוד בעבודה, שהוא יודע מראש, הולכים להקוץ אותו, בסוף החודש לא לשלם לו משכורת, זה נראה לך הגיוני? בכלל לא הגיוני. ואם הייתי אומר לך על בן אדם שהולך לאיזה מקום, והוא מאוד רוצה כסף, והוא לא בודק לא כמה משלמים, לא מי משלם, הוא מתחיל לעבוד שם. והוא אומר שהוא רוצה כסף גם כן, זה משוגע, נכון? אבל כולם אותו דבר, למה? כי אתה רודף אחרי הרצון, הרצון אומר לך, תקשיב, אל תדאג, כשתהיה לך את זה ואת זה ואת זה ואת זה, יהיה לך טוב. ואתה לא בודק בדיוק, אתה אומר, באמת יהיה לי טוב, אתה לא חוקר, כי אם אתה תתחיל לחקור, אם אתה תתחיל לחקור, אתה תגיד, רגע, הוא עובד עליי, כי גם יהיה לי זה ואת זה ואת זה, יהיה חסר לי משהו, גם אני אלוהים, יהיה לי חסר משהו, אבל אתה לא תרדוף אחריו. עכשיו, אז אתה אבל עובד אצל הרצון, אתה עובד בשירות הרצון, אתה הולך מסיים את התואר, ועושה את כל הטקסים, את כל המשימות שהרצון נתן לך לעשות, ואז אחרי שאתה מסיים את רולו, כן, אפשר לקבל משכורת. הוא אומר לך, כן, אבל עכשיו יש לי עוד משימה בשבילך. אתה אומר, מה המשימה? כבר התאמצתי מספיק, אין התאמצת מספיק, תמשיך לנוע. הוא אומר לך, לא, אתה לא עשית מספיק טוב, תעשה עוד קצת ואז תמצא. וכמו שאחד אמרו לו, איך להרגיש טוב, אמר, תעשו מדיטציה. אמרו, אבל זה לא עזר, אני אמר, לא עשית מספיק, תעשה עוד. כמו אחד שאמר, תתאמץ 100%, רק 100%. לא הגעת, אם לא הגעת, זה אומר לא השקעת את זה מאחוז. אבל זה לא נכון. כי אותו? זה לא נכון. יהיה אותו. למה זה לא נכון? נסביר לך למה זה לא נכון. כי אם מישהו אומר לך, תעשה מדיטציה. ואם זה לא עבד לך, תעשה עוד מדיטציה. אבל למה שזה יעבוד לי אם אני אעשה מדיטציה? אבל אני גם לא אומר לך תתאמץ 100%. אני אומר לך, אתה יודע למה זה לא יצליח לך? כי לא התאמצת 100%. ואני מוכיח לך בהוכחה שהשכל שלך מבין אותה, שאם תתאמץ 100% זה יעבוד. זה שונה. לא, זה שונה. למה זה שונה? כי הרצון שלך שאומר לך, לך תשיג את מה שיש שם, אם תשיג יהיה לך טוב, הוא לא יכול להוכיח לך את זה בשכל. לא רק שהוא לא יכול להוכיח לך את זה בשכל, אלא בשכל אתה יכול להוכיח שזה לא יעזור. כי למה שזה יעזור? אם יש לי רצון שנובע מחיסרון של קיום, למה אם אני אשיג את הצורה, זה מלא לי את החיסרון, הרי יהיה לי חיסרון אחר. לעומת את מה שאני אומר לך, אתה יכול להוכיח בשכל שזה נכון. כי אתה אומר, אם אני אלך ל-100%, אז ב-100% אני לא יודע שום דבר, ואז לא יהיה לי קיום, ואז לא יהיה לי חיסרון, ואז לא יהיה לי רצון. מה ההבדל, אדוני? מה ההבדל שהבנת? מה ההבדל שהבנתי? כן, הבנת את ההבדל? למה? שאם 100% מה ההבדל בין להגיד לך, תעשה מדיטציה ויהיה לך טוב 100%, לבין להגיד לך, תחפש את האמת ויהיה לך טוב 100%, לבין להגיד לך, תשיג כסף ולעשות טוב 100%. זה כאילו אתה מוכיח לו לוגית שבסה, כאילו שאתה סוגר לך פסטה, וזה אומר לך, תנסה ותראה. לא, אבל יש לו, אני הסברתי עוד דבר, אני הסברתי עוד דבר, עוד פעם, שבאמונה אתה יכול להאמין לשלושתם. הוא אומר לי, תקרא תהילים יהיה לך טוב, הוא אומר, תעשה מדיטציה יהיה לך טוב, הוא אומר, תאמין באלוהים יהיה לך טוב, הוא אומר, תאכל חומוס יהיה לך טוב, הוא אומר, ואם לא טוב לך כי לא אכלת מספיק חומוס, אתה יודע למה לך, לא אכלת מספיק חומוס, תאכל עוד חומוס. אבל רע לי, לא אכלת מספיק חומוס, אכלת עוד, למה פה בבית אין חומוס, אבל המקרה שלך מלא בחומוס, כן, הארון לא מלא בחומוס, תקנה עוד דירה, מלא בחומוס. זה נקרא תיאוריית החומוס. למה? אין לך מספיק חומוס, לכן לא טוב לך. עכשיו זה נראה מטופש, אבל מצד שני, גם הרצון הוא די מטופש, כי מה הרצון אומר לך? אתה יודע למה אמר לך? כי אין לך את זה. טוב, אוקיי, בוא נשיג את זה. לא, אתה יודע למה אמר לך? נכון שיש לך את זה, אין לך את זה.
טוב, תשיג את זה, אבל יש עוד שלושה דברים שלך, לא, תשיג גם אותם. ואתה משאיר לרדוף אחר הרצון, ורודף ורודף ורודף, וככה הם ודפו אחר הרצון עד עצם היום הזה. אוקיי? זה הסיפור. שלעומת זאת, יש את מה שאני אומר. עכשיו, אם אתה לא בודק את התיאוריה, אז אתה אומר, נכון, יש לי גם לומר, שאם אני אשיג את זה ואת זה ואת זה ואת זה, יהיה לי טוב. אם אתה בודק את זה, אתה אומר, זה בלוף. לעומת מה שאני אומר, אם אתה בודק את זה, אתה אומר, זה הגיוני. למה זה הגיוני? כי יש פרצה, כי אני לא אומר, אני כאילו נותן לך נוסחה שמוציא אותך מהלופ. מה יעזור לי מדיטציה? הרי אני בתוך הלופ. מה יעזור לי להשיג עוד רצון? הרי אני בתוך הלופ. אני אומר לך, תקשיב, הלופ נובע מכך שאתה מבדיל בין זה לזה. אם תצליח להיצמד למשהו שהוא 100%, אז ב-100% אין זה וזה, ואז אין לופ. ברציונל, מה שאני אומר זה שונה מהמרוץ אחרי הרצון הפשוט. אם אני אצליח, לראות שאין הבדל. ואם לא תצליח, לא. לא, אם תגיע ל-100%, לא תראה את ההבדל. נכון? השאלה, איך אני מגיע לזה? שאני לא רואה את ההבדל. איך אני מגיע למקום לפני שבאתי? איך אני יכול להגיע לשם? באת משם. זה כמו שמישהו נכנס בדרך ללא מוצא, הוא אומר, אי אפשר לצאת. ואיך הגעת לפה? אז תחזור, אחורה. הרי אם הגעת לפה, הרי בטוח שאיכשהו נכנסת, אם נכנס, אולי אפשר לצאת. ואתה אומר, כן, אולי נכנסתי וסגרו, חסמו, נכון? אבל אם נכנסת, זה אומר שהרגע שזה פתוח. אם הרגע שזה פתוח, זה אומר שהסגירה היא לא מחויבת. אם היא לא מחויבת, זה אומר שאפשר לפתוח אותה. אם אפשר לפתוח אותה, אז תפתח אותה. תמצא דרך לפתוח אותה. איך אני אגיע למצב שאני לא יודע, אני לא יודע. בואו לא נעבור נושא עכשיו. אוקיי. בואו נמשיך את הקודם. הנושא פשוט. הבשורה הרעה, שיהיה בשורה הטובה. הבשורה הרעה אומרת, תקשיב, תמיד יהיה לך חיסרון. לא משנה מה תעשה, אתה תרצה עוד משהו. מחויב המציאות שתרצה עוד משהו. ולכן אם אתה תבין את זה, אז אתה אומר, אם אני בטוח ב-100% שלא משנה מה אני אעשה, יהיה חסר לי עוד משהו, אז במילה כשחסר לך משהו, אתה פחות לחוץ למלא אותו. זאת אומרת, אני יודע שגם כשאני אמלא את זה, יהיה חסר לי. למה לרוץ כל כך למלא אם אני בטוח שיהיה חסר גם אחר כך? אלא מה? עד כאן זה, אופה, מצד ראשון זה בשורה רעה. לא משנה מה תעשה, יהיה חסר לך. מצד שני, או, באמת? אוקיי, אז אני לא צריך לרוץ כל כך מהר. למה אני מתאמץ כל כך מהר אם אני יודע שבכל מקרה אני מאחר את הרכבת? למה לרוץ? למה אתה רץ? אז מה המניפולציה? נכון, אבל לפחות אתה לא משועבד לו, כי הוא אומר, אני מהם אליך, אם לא תעשה את זה, אני ארביץ לך. אתה מה, אתה עובד אליי? אני יודע שגם אני אעשה את זה, אתה תרביץ לי. אז למה אני גם להתאמץ? גם תרביץ לי? תרביץ לי, הבנו, אבל למה לי להתאמץ? לפחות תחסוך סבל. אז מה הרצון עושה מניפולציה? אך תראה, נכון שלא משנה מה תעשה, תמיד יהיה חסר לך משהו, אבל יהיה חסר לך פחות. נכון שלא משנה מה תעשה, יהיה חסר לך משהו, אבל יהיה חסר לך פחות. למה עכשיו חסר לך הרבה, אבל יהיה חסר לך פחות. אבל מה האמת? מה האמת? שאם תתמלא את הרצון שלך, אז ברגע הראשון יהיה חסר לך פחות. אבל אחרי זמן מסוים, חייב להיות שיהיה חסר לך יותר. עכשיו, למה חייב להיות שיהיה חסר לך יותר? עכשיו מישהו אומר לו, עכשיו הרצון אומר לך, לא נכון, נכון, לא יהיה חסר לך יותר. לא יהיה חסר לך יותר, אוקיי? אבל למה מחויב שיהיה חסר לך באותו מידה כמו עכשיו? למה מחויב? אה? הרצון לא... מסיבה נוספת. מסיבה נוספת, לא. עוד פעם, הרצון אומר, אין בעיה, נכון שתמיד אני אהיה קיים, אבל אתה יודע, אבל אז יהיה לך חיים יותר קלים, כי יהיה פחות התנגדויות של הרצון. והוא אומר, הנה, גם אני מחייך לך, נכון שהשגת את זה ויהיה לך פחות התנגדויות? כן. אז לא תשיג את זה, ואז אתה אומר, נכון, וואלה, ואז יהיה לי טוב. כי כשאתה חושב למלא את הרצון, אתה לא חושב מראש על כל החסרונות שלך אחר כך. אתה לא רואה מראש את הצרה שתיכנס אליך, אתה רק את הפתרון בלי ה... עכשיו, על מי הרצון יכול לעבוד, את מי הרצון יכול לרמות, את מי שלא מבין אותו. אם אתה לא מבין איך עובד הרצון שלך, אז הרצון שלך מבלף אותך. הוא אומר לך, אין בעיה, תקשיב, אתה תמלא את זה, ויהיה לך טוב. ואם אתה יותר מתורכם, אתה אומר, רגע, אבל גם אני מלא את זה, יראה לי, אומר לך נכון, אבל יהיה לך פחות רע, יהיה לך הרבה פחות רע. נכון, אבל יהיה לך הרבה פחות רע. נגיד, אם יהיה לך הרבה כסף, נכון שעדיין יהיה לך בעיות, אבל החיים שלך יהיו הרבה יותר טובים מהיום, נניח. עכשיו, את מי הרצון יכול לבלף? את מי שלא מבין את המנגנון של הרצון. אם אתה לא מבין איך הרצון הזה עובד, למה הוא עובד, מי שלח אותו, מה המכניזם שלו, אז הרצון יכול לבלף אותך. תקשיב, מחר, אם תשיג את זה, לא יחסר לך כלום. או מחר, אם תשיג את זה, יחסר לך פחות. אבל אם אתה מבין למה יש רצון, ומה תפקידו של הרצון, ומה החלק שלו במערכת, ומה הוא עושה פה, אתה מבין? שאתה ממלא את החסר פה. שהמטרה של הרצון, שזה עונה לתשובה של מה טוב ברצון, מה טוב ברצון, לתת לך קיום. תפקידו של הרצון לגרום לך להרגיש קיים.
את אוכלת כדי לחיות, ואת רוצה כדי להרגיש שאת חיה. אתה יודע מה אמרתי? את אוכלת כדי שהגוף שלך יחיה, ואת רוצה כדי להרגיש שאת חיה, כי אם לא תרצי כלום, לא יהיה שום משמעות לקיום שלך, כמו כלום. עוד פעם, מה שמתחזק את תחושת הקיום... זה כאילו כדי שאני אקיים כל רצון, מה שמתחזק את תחושת הקיום, מה שאחראי לכך שאתה יודע, אני, האני הזה, כאילו, אני רוצה, אני לא רוצה, אני יש, אני אין, כל אלה, מה שמתחזק את תחושת האני זה הרצון. אם אין רצון, אין תחושת אני. מה שאחראי לכך שאתה מרגיש שאתה קם, זה הרצון שלך. או במילים אחרות, הפחדים שלך. אין שום אפשרות בעולם שתרגיש שאתה קיים בלי שיהיה לך פחד. אם תיפטר מהפחד, אתה יכול להיעלם. עכשיו, מה אני בעצם עושה פה? סוג של מניפולציה. למה? אני אומר, נכון שאתה מפחד לא להיעלם? למה גם תיפטר מהפחד הזה, יתממש הפחד השני. כי בבית מסוים אתה יכול להגיד, אוקיי, אני לא מפחד להיעלם, אז אני לא רוצה שום דבר. כאילו, יש פה מניפולציה מסוימת, זה עוד יותר עמוק. יש פה מניפולציה מסוימת, נכון שאתה רוצה להיות קיים? יפה, אתה יודע מה יקרה, אם לא תרצה כלום, לא תהיה קיים. כן, אבל אם לא רוצה כלום, אני גם לא רוצה להיות קיים. אז מה אכפת לי שאני לא רוצה כלום? אלא מה? קודם כל אתה רוצה להיות קיים, נקודה. הרצון הכי בסיסי שלך זה רוצה להיות קיים. לא זה רוצה אני קיים. לא, אני מרגיש שאני קיים. לא משנה, אני אומר כאלה, יש רצון להיות קיים, אבל זה גם רצון. עכשיו, כל הרצונות של המערכת מתחזקים את תחושת הקיום, עוד פעם, מחויב המציאות, שאם אתה תרשום על דף את כל מה שאתה רוצה, אני מסביר לכם, ככל שבן אדם מבין את זה יותר טוב, ככה זה יכניס אותו יותר לדיכאון, אבל גם מוציא אותו יותר מהדיכאון. כי הוא יראה את זה בפרופורציה אחרת. אם אתה לוקח דף, אתה רושם את כל מה שאתה רוצה. אתה, ואם אומרים לך, אם אתה מקבל את כל מה שאתה, אומרים לך כזה דבר, נוריד לך את הראש וניתן לך את מה שאתה רוצה, זה מקובל עליך? אז ייתן לי שנתת לי מה שאתה רוצה, אני כבר לא יכול ליהנות מזה, נכון? ויש פה אותו בעיה בדיוק, כי אם אתה תקבל את כל מה שאתה רוצה, בעצם הורדת לעצמך את הראש. אותו דבר רק הפוך, כאילו, אם היית בטוח שאם אתה תשיג את כל מה שאתה רוצה, לא תוכל יותר ליהנות מזה. זאת אומרת, הרי מה ההיגיון להגיד, תוריד לי את הראש ותן לי, איזה היגיון זה? אני לא ייהנה מזה, נכון? אבל באותו מידה זה גם לא הגיוני להגיד, תן לי את כל מה שאני רוצה, כי אם תן לי את כל מה שאני רוצה, אני לא אוכל יותר ליהנות מזה, כי אין משהו שאני לא רוצה. אז לא כל מה שאתה רוצה. תשאיר אחוז אחד שעשה. אז אתה אומר כזה דבר, בוא נסגור על, תן לי 80% מה שאני רוצה, 20% 20% תעשה לי נגד רצוני, נכון? שאני יכול ליהנות. נכון, נכון. יפה, אבל מה הבעיה? שאם ייתנו לך, אם 80% ייתנו לך את מה שאתה רוצה, ו-20% יעשו הפוך, אתה אומר, זה בדיוק מה שאני רוצה. אז עוד פעם לא תהיה קיים, כי זה בדיוק מה שרצית. לכן אומרים, אוקיי, כמה אתה רוצה? 80% כרצונך, 20% לא כרצונך? יפה. עכשיו נעשה אחוזים אחרים. כי אם ייתנו בדיוק את האחוזים שאתה רוצה, אתה אומר, אני מוכן לסבול שעתיים ביום. אוקיי, אבל אם אתה תסבול שעתיים ביום ואתה מוכן לזה, אז זה כבר לא יהיה סבל, אז אי אפשר, כאילו זה חייב להיות נגד רצונך. ושאני חי היום, אני כבר לא מחפש את ה... כאילו, זה לא סיפור. אני יודע שאני אסבול. לפעמים יש לי קצת בעיה יותר, לפעמים קצת פחות, אבל אני לא כבר הולך כאילו... מה אתה בא לומר בזה? זה סתם דוגמה, שאם אני עובד וחם לי, אני חם לי, אני גם סובר, אתה יכול להגיד שאני סובר, אני יכול להגיד כבר איזה חם לי. מה אתה בא לומר בזה? אני לא נעלם. שאני מקבל את מה שיש לי. אתה, כל מה שיש לך אתה מקבל? מתי קיבלת את כל מה שיש לי? כל מה שאתה רוצה קיבלת? לא, הכוונה היא שאין לי בעיה שאני סובל. כאילו, אני סובל, בסדר. פעם רע לי, פעם טוב לי. מה אתה בא לומר בזה? כאילו, אני מקבל את זה. אבל לא בלב שלם. כשחם לך, אתה עדיין מעדיף לרדת מלמעלה למזגן? אם יגידו לך, הם מדליקים לך מזגן, אתה אומר תביא? או אתה אומר, לא, עזוב, טוב לי איך שזה. אם אתה נגיד עולה במדרגות וחם לך, הוא בסדר, חם לי, אתה אומר, לא, יש מזגן, אפשר להדליק. בסדר, הוא חם השם פה מים, אני עדיין עולה בסדר, אבל עדיין, כשאתה עולה, אם יש לך מזגן, אתה מעדיף להשתמש במזגן, אתה אומר, בוא נעמוד ליד המזגן, נתקרר. אני יכול ככה, אבל מה אתה עושה בדרך כלל? כן, אבל זה עוד פעם, מה אני מעדיף? אני מעדיף הרבה דברים, אבל... יש לך, עכשיו אתה צמא, אתה רואה מים, לא תשתה. אם יבוא לי, כן. יש מצב שתהיה צמא ויגיד לך, לא, בוא נשאר צמא. אני רוצה להיות צמא. יש פעמים שאני רעב, אני אומר, לא, אתה זה דיאטה, מה אתה אומר? כי אתה רוצה משהו אחר, אני יודע שאתה לא רוצה לאכול. אם היית יודע שאתה אוכל ואתה הופך להיות חזה, אז אתה היית אוכל. אתה אומר, אני מוותר על הרצון בשביל רצון אחר. כן. אז אתה לא באמת מוותר על הרצון בשביל רצון אחר.
מוותר על הרצון שמוותר על המצב. בדיוק, אתה לא באמת שלם עם זה, אתה פשוט אומר, אני למען רצון אחר. טוב, יום אחד עוד תצא מהלוא פה. המוח שלך מתוכנת לרצות. למה הוא מתוכנת לרצות? כדי לפעול. עכשיו שים לב משהו טוב, שים לב משהו מסוים. אם יהיה את מה שאתה רואה, שהמוח שלך יכול לרצות רק את מה שהוא חושב שאין לו. עוד פעם, המוח שלך יכול לרצות רק את מה שהוא חושב שאין לו. אתה לא יכול להגיד אני רוצה את משהו שיש לי, כי יש לך את זה כבר. לכן מחויב שתרצה את מה שאין לך. מחויב המציאות שתרצה את מה שאין לך. למה מחויב המציאות שתרצה את מה שאין לך? כדי להיות קיים. אבל מה שאין לך זה מה שחסר לך, בגלל זה אתה רוצה? נכון, אבל אני אומר שאתה חייב... לא, אבל מה שאני מנסה לומר, שאם יהיה לך... נגיד, יש משהו שאת רוצה, אם יהיה לך אותו, תרצי את ההפך. זה העולם אחר. תמיד? נכון. תמיד שיש לך... תמיד זה העולם הפוך. תמיד זה זה שאין לו, רוצה את מה שיש לו. העולם הפוך. כשאתה עובד, אתה אומר מתי יבוא חופש, שחופש מתי יבוא עבודה. כן. אבל מה אני אומר? אני אומר שאם היית זוכר את זה, זוכר את זה בזמן אמת, לא היית רודף אחרי הרצון. או יותר נכון, ככל שאתה זוכר את זה יותר, ככה הרצון פחות לא מהם עליך. אז לא לרדוף אחרי הרצון? לא לרדוף. סתם, מה זה לרדוף או לא? תעשי מה שאת רוצה, אני רק מסביר לך איך המנגנון עובד. רגע, אם אני אזכור את זה ברגע... אין לרדוף או לא לרדוף. אם אתה עכשיו רוצה משהו מאוד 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 מאוד, מאוד, ברמות הכי רוצות בעולם, אוקיי? אם עושה לך כיף לרדוף אחריו, תרדפי. מה קורה ברגע שאת כבר לא כיף לרדוף אחריו, כי אני ארה לרדוף אחריו, אז אומרים לך, תזכרי שגם תשיג אותו אליך, אז תפסיק לרדוף אחריו. אבל אם כיף לך לרדוף אחריו, יש לך רצון, כיף לך לרדוף אחריו, תרדוף. מה קורה אם אתה מגיע למצב שכבר נהיה לך רע מזה שאתה רודף אחריו? אתה מפסיק, אתה מרים ידיים. לא, אבל לא כולם, יש אנשים שרע להם והם לא התיישבו. לא כולם, נכון, בסדר, אבל בדרך כלל זה ככה. אבל מצד אחד את גם מותרת על הטוב. כי היא תפסיק לרדוף אחריו, אבל מצד אחד גם מותרת על הצד של ההנאה של זה. מה שאני אומר זה כזה דבר, שאני מסביר משהו לגבי החוקיות של המנגנון. כל פעם שרע לך, ויש לך שתי אופציות. יש לך כמה אופציות, אחד להתעלם מזה, לקבל את זה, לשנות את זה וכו' וכו'. עכשיו המוח שלך אומר, איך אני פותר את זה? כשרע לבן אדם, המוח שלו ישר קופץ, אוקיי, איך פותרים את זה? איך פותרים את זה? איך פותרים את זה? עכשיו, לפעמים אין לך כוח לפתור את זה. עכשיו, אם אין לך כוח לפתור את זה, זאת אומרת, אין לי כוח לפתור אותם בחיסרון. אחת הדרכים להתמודד עם זה שאין לך כוח לפתור את זה, זאת אומרת, עזוב, אין לי כוח לפתור את זה, מה עושים? אוקיי, תזכור שגם אם תפתור את זה לך חיסרון בדיוק כמו עכשיו. אם היית יודע בוודאות של 100%, שגם אם תעבוד חודש עליהם יום ולילה, יהיה לך את כל מה שרצית, בסוף החודש מחויב המציאות ש... אחר כך יהיה חסר לך בדיוק כמו מה שחסר לך עכשיו, בדיוק אותו תחושת רע, ואתה לא תזכור ונעלמו 7 השנים הטובות ולא נודע ורעות. כולם יודעים את זה. את יודעת את זה? איך את יודעת שכולם יודעים את זה? מה יש לך מה כולם יודעים? כולם יודעים שהרצון בכל רגע מתמלא ומתרוקן, ותמיד אנחנו נסבול. כל עוד יש רצון, תמיד יסבול. כולם יודעים את זה. זה ברור, אבל לא כולם יודעים שתמיד יהיה רצון. אבל אף אחד לא יודע את הפתרון. אבל אף אחד לא יודע שתמיד יהיה רצון. בן אדם אומר, כולם יודעים ש... כל עוד אני קיימת. אבל את לא יודעת שתמיד יהיה רצון כדי שתהיה קיימת. זה אני יודעת. זה עדיין לא עוזר, כי אני צריכה להמשיך לרצות. ומצד אחד, גם לא רוצה לוותר על זה שאני נהנית. אני רוצה גם ליהנות וגם לסבול, אין, אני לא רוצה כאילו להיות מנטרלת מהכל. אני מסביר עוד פעם. טוב לי גם לסבול וגם ליהנות, בו זמנית. אני מסביר עוד פעם. בעיקרון, אם חסר לך משהו, אחת הדרכים להתמודד עם זה היא... על ידי שתזכירי לעצמך את האמת, שגם כשיהיה לך את מה שאת רוצה, יהיה לך תחושת חיסרון בדיוק כמו שיש לך עכשיו. אבל עדיין היא תמשיך לרצות, כאילו שהיא תדעי. כן, אבל לא יהיה לה רע מזה שהיא רוצה, לא, כי לא רע לך כי אתה רוצה, רע לך כי אתה רוצה ואתה רוצה למלא את הרצון. כן. לא רע לך מזה שאתה רוצה דברים, רע לך מזה שאתה רוצה דברים ואתה גם רוצה שיהיה את מה שאתה רוצה. לא רע לבן אדם מזה שהוא רוצה משהו. נראה לו מזה שהוא רוצה משהו, והוא גם רוצה שיהיה את מה שהוא רוצה. אם את אומרת, אין לי בעיה, אני ארצה, אבל לא אכפת לי שלא יהיה את מה שאני רוצה. מה זה רוצה? זה תחושה. עכשיו, כמה אתה אומר כן, ואני חייב שזה יהיה.
אם אתה אומר, תראה, אני לא חייב שיתמלא מה שאני רוצה, כי בכל מקרה אחר כך יהיה חסר לי. הרע הוא לא מהרצון, הרע הוא מהרצון שיהיה את מילוי הרצון. ולמה אתה רוצה שיהיה את מילוי הרצון? כי אתה חושב שמילוי הרצון הוא אפשרי. אתה אומר, כן, הנה, אם יהיה לי את זה ואת זה, יתמלא רצוני. אבל, לא, אבל אם היית בטוח ב-100%, הכל טוב. אני אבל מביא עוד פרספקטיבה. איך קשבת את הפחד? עכשיו, מה זה קשור לפחדים בעיקרון? פחד נובע מרצון. נגיד שאת מתה מפחד, נגיד שאת לך איזה בר, מפחדת להיכשל בעסק. נגיד, מפחד להיכשל. נניח. את לא מפחד להיכשל? נניח. אוקיי, אם היית יודעת, שומעים לך כזה דבר. אנחנו נהרוג אותך ולא תפחדי יותר להיכשל. זה מקובל עליך הדיל הזה? אבל אז תוכלי להצליח, כי את לא מפחדת יותר. אמרת, אבל מה זה נתן? אני כבר מתה, נכון? יפה. אבל אם הייתי אומר לך, תקשיבי, אם לא תפחדי יותר, אז יש לך שתי אפשרויות, או שעבור פחד אחר גרוע כמו זה, או שלא תהיה קיימת יותר. זה לא קורה, אז תשאיר את הפחד, בסדר, אין בעיה, תשאיר את הפחד, הכל בסדר. עוד פעם, פחד נובע מרצון. אם לא הרצון, לא הפחד. והרצון הכרחי כדי שתהיה קיים. מחויב המציאות, מחויב המציאות, שאם לא תפחדי להיכשל, ותצליחי יותר מדי בעסק, יבוא לך יום שתרגישי רע ותגיד לי, אין, רע לי מזה שאני לא מפחדת, אני רוצה להתחיל לפחד. וככל שתהיה יותר בתחושה של לא מפחדת, ככה תרצי יותר כן לפחד. הרצון, המנגנון צריך לרצות משהו, והוא מחפש מה אין לי ואת זה הוא רוצה. עכשיו, כדי שהרצון יהיה חשב, אז מישהו ישאל, אז למה הרצון לא כל הזמן משתנה? למה הוא לא אחד אומר אני רוצה רעב, ואחד אומר אני רוצה סביר, אה? למה? כדי שהרצון יהיה חזק, הוא גם צריך ליצור תחושה של רצף. לכן הוא ננעל על איזה כיוון, והוא הולך איתו הרבה זמן עד שנשבר לו, ואז נגיד הוא הולך לכיוון הפוך או משנה. אבל כדי שתהיה תחושה של רצון חזק, אז גם כל, הוא גם כל הרצון כמובן חוזר לך על אותו דבר, אתה רוצה לחיות, אתה רוצה לחיות, אתה רוצה לחיות, אתה רוצה לחיות, חוזר על זה הרבה. לכן הרצונות גם לא כל הזמן מתחלפים בפינג פונג כזה. לא, כאילו יש רצונות שהם עקביים, זאת אומרת, הרצונות שהם עקביים, זה הם בעצם הרצונות החזקים. בעצם דרכם אתה מרגיש יותר את תחושת הקיום. עכשיו, שזה בעצם גם בשורה רעה, גם בשורה טובה, גם, וגם בשורה לא משנה לצורך העניין. למה? כי זה בעצם מסביר שכל פעם שרע לך, תבין שבזכות הרע הזה אתה קיים. נגיד שמישהו בא ונגיד שיש לך איזה מחלה ברגל, מישהו אומר לך, כדי להציל את החיים שלך, חייבים לחתוך לך את הרגל. עכשיו, אתה לא רוצה שחתכו לך את הרגל, ואם אתה אומר, אבל זה מציל את החיים שלי. אוקיי, בשביל להציל את החיים שלי, אין בעיה, תחתוך את הרגל. עכשיו, אם היית, נגיד מישהו מרביץ לך, נגיד הוא צריך להציל אותך, הוא אומר חיים, בשביל להציל אותך חייבים לחתוך לך את היד. נגיד שהיד שלך נתפסה ואין, אתה חייב בשביל לברוח, האש באה. חייב איכשהו לחתוך את היד כדי לברוח. הוא אומר, הוא הציל לי את החיים, אתה תאשים אותו? הציל לך את החיים, אם לא היה חותך לך את היד, האש הייתה שורפת אותך. מה אני בא להגיד? שאותו דבר הסבל, הרע. אם לא היה רע, לא היית קיים, הסבל מציל אותך מלהיעלם. אם לא היה לך גם רע, לא היית יכול להיות קיים. זה הנאה. תארי לעצמך שהמציאות בכבודה ובעצמה רוצה לחסל אותך. ומי שמציל אותך ממנה זה הסבל. המציאות, אם לא היה סבל בחיים, המציאות הייתה מעלימה אותך. הייתה כאילו משתלטת, נכנסת לתוכך, לתוך התודעה שלך, מעלימה אותך. והסבל מגיע, אומר לך, אין בעיה, אנחנו ניצור איזה קונפליקט מול המציאות, כדי שתמיד תוכל להרגיש שאתה לא המציאות. המציאות מנסה לשאוב אותך, להעלים אותך, והרצון אומר לך, אין בעיה, אני ארחיק אותך המציאות, היא לא תצליח להעלים אותך. עכשיו, אם אתה מסתכל על זה ככה, אתה אומר, הסבל בכלל מציל אותי. הרצון מציל אותי. והרצון, לפעמים הוא עושה לך טוב, לפעמים הוא עושה לך רע. אבל אם לא הרצון, המציאות הייתה מעלימה אותך, לא היית יכול להיות קיים. אתה מבין מה אני אומר? יש מציאות? אתה יודע איפה המציאות נמצאת? איפה היא עוד נמצאת? נכון, שנייה. המציאות לא נמצאת רק פה, המציאות נמצאת גם פה, בפנים. עכשיו, אם המציאות נמצאת גם מחוץ עליך וגם בתוכך, אז איך יכול להיות שאתה נמצא? אז איפה אתה נמצא? אם המציאות נמצאת גם פה וגם פה וגם פה, אז איפה אתה נמצא? לא, אז אלא מה, שלמרות שהמציאות ממלאת את הכל, אף על פי כן יש לך תחושת קיום. עכשיו, איך יכול להיות בזכות מה נעשה הדבר הבלתי אפשרי הזה שאתה מרגיש שאתה קיים? בזכות מה? איך יכול להיות בכלל שאתה קיים? איך בכלל אפשר להרגיש שאתה קיים? אם יש מציאות, והמציאות ממלאת את הכל, אז איך יכול להיות משהו שהוא לא המציאות? אז בזכות מה אתה מרגיש שאתה קיים? בזכות הרצון. בזכות הרצון.
בזכות הרצון, אם לא הרצון, לא התחושה של חיסרון, לא התחושה של קונפליקט, לא הקיום. איך נוצר רצון? לשמחתך, הוא תמיד קיים. למה לא לשמחתך? כי תאר לעצמך שהמציאות אתה עוצרת אותו, אתה גם יכולה להעלים אותך. בגלל שהוא תמיד היה קיים, בגלל שהנפרדות תמיד קיימת, לכן בעצם אתה תמיד קיים. לשמחתך. כי עוד פעם, אתה שאלת איך נוצר רצון, לא יצויר שהייתי אומר לך, איך נוצר רצון? המציאות עצרה את הרצון כדי שיקיים אותך. למה זה בשורה רעה? אתה אומר, מה, באמת? אז היא גם יכולה להפסיק לי את הרצון, ואז אני לא אקיים. הבשורה הטובה היא, תקשיב, הרצון לא נוצר, הוא תמיד קיים. ולכן, בזכותו, אתה תמיד, התודעה שלך תמיד קיימת. למה זה גם בשורה רעה? כי אז אתה אומר, כן, ואם אני רוצה לצאת ממנו, מה עושים? אבל עוד פעם, זה כמו שאתה קיוטט את כל, זה כמו שאתה עוד אפשרות ועוד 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 אפשרות. טוב, רק הבנת את התשובה לגבי הנושא של פחד? כן. אם היית יודעת שחייב שיהיה לך פחד, חייב. אבל, אז את אומרת, עכשיו הזמן המוח ישר אומר, אוקיי, אבל למה פחד גדול? אפשר פחד יותר קטן, נכון? אבל אם היית יודעת שאם יהיה לך רק פחדים קטנים, אז כאילו תעלמי קצת. כאילו, כמו נגיד בחזרה לעתיד, שהוא פתאום רואה את עצמו כזה, מתחיל להימחק כזה, אז אתה אומר, הנה, תביא לי איזה פחד, אני צריך להרגיש שאני יותר קיים. אם יישאר לך רק פחדים קטנים, אתה גם תעלם. כאילו, כבר אין שום הבדל בינך לבין המציאות, כבר אתה לא קיים. עכשיו, אם היית יודעת שחייב שיהיה לך איזה פחד שיאמלל אותך, בשביל להיות קיימת. אז אם יש לך פחד כזה, את גם לא נלחמת בו כל כך. למה את לא נלחמת בו? כי את אומרת, אוקיי, בזכותו אני קיימת. אם לא היה לי את הפחד הזה, אני לא קיימת. אבל איפה פה הבעיה? אתה לא מפחד מזה שאתה קיים. מה? אז אם אתה יודע את כל המשחק הזה, ואתה לא מפחד מהפחד שלך, אתה לא מפחד מהרע שלך, אבל איפה פה הבעיה? שאם אתה תגיד, אוקיי, אני מבין ב-100% שיהיה לי חיסרון, ואני מבין ב-100% שיהיה לי פחד, אז אני לא אלחם בו, אז אתה כבר שלם איתו ב-100%. אז אתה עוד פעם לא קיים. לכן אתה צריך מדי פעם ללחם בפחד, ומדי פעם לזכור שאתה לא באמת נלחם בו. למה? כי אם אתה תלחם בו עד הסוף, אתה לא תהיה קיים. ואם אתה תקבל אותו עד הסוף, אתה גם לא תהיה קיים. עוד פעם, אם בן אדם יגיד, אוקיי, הבנתי את זה, מעכשיו שיש לי פחד או סבל, אני זוכר שמטרתו לגרום לי להיות קיים. מה יקרה? ואני שומר על הקיום שלי, אני לא אלחם בו כדי לשמור על הקיום שלי. אם אתה לא תלחם בו מדי פעם, אתה גם לא תהיה קיים, כי אתה כבר תקבל אותו, אז הוא לא יהיה נגדך, אז אין קונפליקט, אז אתה עוד פעם לא קיים. לכן אם אתה רוצה להיות קיים, מה שאתה צריך לעשות זה מדי פעם שיש לך סבל ללחם בו, ומדי פעם לקבל אותו. אם אתה כל הזמן תלחם בו, אם אתה כל הזמן תלחם בסבל, או שיהיה לך רע ואז לא תהיה קיים, או שתנצח אותו ואז גם לא תהיה קיים. או שתנצח אותו, או שתוותר לו. לא, כן. אם יהיה לך טוב ב-100%, הלך עליך, אוקיי? עכשיו אתה צריך לוודא שלא יהיה לך טוב ב-100%. עכשיו, אם תגיד, אוקיי, אז אני לא מחפש יותר שלי טוב, אז אתה חווה 100%, נפסלת. לא. אם תגיד, אוקיי, אז אני אשיג את... אתה לא יכול להשיג את כל מה שאתה רוצה, כי אם תשיג את כל מה שאתה רוצה, אתה ב-100%, אז אתה לא קיים. אם תגיד, אוקיי, אז אני יותר לא מנסה להשיג את כל מה שאני רוצה. עכשיו, אם אתה בלב שלם תגיד, אז גם יהיה טוב 100%, אז אתה גם תהיה קיים. לכן, בשביל להיות קיים, אתה צריך לשקר, להגיד, לא, שם יהיה לי יותר טוב, אני ארוץ לשם, כשבתת מודע שלך אתה יודע, אני אף פעם לא אשיג את זה. וככה אתה מתחזק את הקיום. להחזק את הקיום. נכון? אני קמצן לקיום העצמי שלו. אז בוא נגיד שיהיה לו 80% טוב. זה לא טוב אחרי. כן. מה אחד הדברים שהכי חשובים לבן אדם בחיים? תחושת ערך. מה זה תחושת ערך? תחושת קיום. למה בן אדם לא רוצה להרגיש חסר ערך? כי אם מרגיש חסר ערך, הוא לא ירצה את הקיום של עצמו. ואז זה מהם על הקיום שלו. למה בן אדם לא רוצה להרגיש חסר ערך? כי אם הוא ירגיש חסר ערך, הוא לא ירצה להיות קיים, ואז זה מהם על הקיום. אם הוא חסר ערך טוטאלי. מה אחד הדברים שהכי משפילים אותך? שאומרים לך שאתה אפס, למה? כי מצד האמת אתה אפס, אתה רק עושה מניפולציה לעצמו כדי להיות קיים. למה הוא רוצה להיות קיים? אה? למה הוא רוצה להיות קיים? אה, למה? שיש פה עומק אחד יותר גדול. מה עומק יותר גדול אומר? עומק יותר גדול אומר, אוקיי, ואז בן אדם אמרו ואישה, אוקיי, ואיך נפטרים מהרצון הזה? איך בן אדם מגיע, אוקיי, ואיך אני יכול להגיע למצב שלא יהיה לי שום חיסרון אף פעם? כן, אז אין הבדל בין כדי להגיע למצב שלא יהיה לך שום חיסרון אף פעם, אתה חייב לוותר על התועלת שהחיסרון נותן לך. החיסרון נותן לך את תחושת הקיום. אם תהיה מוכן לוותר על תחושת הקיום, ובאמת בלב שלם, אתה באמת, עד כמה שאתה יכול, אתה באמת אומר, אין בה מבחינתי, גם לא להיות קיים. איך אתה מותר את תחושת הקיום שלך?
איך אני יכול לוותר על תחושת הקיום? תשובה, אני אסביר לך. מה זאת אומרת שיהיה קיים? לא. לוותר על תחושת הקיום אתה לא יכול, לוותר על הרצון להיות כאן אתה יכול. איך אתה יכול לוותר על הרצון? אני אסביר לך. מה אתה אומר לוותר על הרצון? אני אסביר לך. אני אסביר גם פרקטית מה זה אומר. כשבן אדם מחפש את האמת, בסדר? אז הוא מתחיל לשאול את עצמו שאלות, זה נכון, זה לא נכון, זה נכון, זה לא נכון. יש רגעים שהוא מגיע לאיזו שאלה, שאומר לעצמו, סטופ, אם אני שואל את זה, אתה יכול לדפוק לי משהו במערכת. שזה בעצם הפחד שיכול לגרום לי לא להיות קיים יותר. זאת אומרת, אין בעיה, שידפוק לי משהו במערכת, אני ממשיך את השאלה. ואז אתה נכנס פנימה, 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 ואז יש שם שאלה בסוף, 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 יש שאלה אחרונה שאומר לך, תקשיב. עד עכשיו שיחקת על השפיות שלך, על הסבל שלך, על הרצונות, על התחושות עכשיו, השאלה הזאת זה כבר משחק על הקיום. אתה שואל את השאלה הזאת, אתה לא קיים. זהו. עכשיו נראה מה אתה רוצה. עכשיו, רגע. ואז, אם אתה אומר לקיום, קיום, נעים מאוד, הבנו את היתרונות שלך, אבל יש בך תמיד חיסרון, לא רוצה אותך. אז אתה שואל את השאלה האחרונה, ואז אתה לא קיים. מה קורה אחרי שאתה לא קיים? אחרי זה קוראים הרבה דברים מעניינים, אוקיי? אבל, אני מסביר עוד פעם. בן אדם נגיד עושה חקירה עצמית, חוקר, אז הוא מגיע לאיזה שאלות שמתחילות להלחיץ, זאת אומרת, אם אני אשאל את זה, אולי אני אשתגע, אולי אני אצא מדעתי, אולי אני אבד השפיות, אולי... כל מיני סיפורים. מה הדבר אל אבד השפיות? כלומר, אני לא יעני, אני לא יודע מי אני, מה אכפת לך לא יודע מי אתה? לא, כאילו אתה מרגיש מישהו מהם פה על הקיום שלך לצורך העניין. עכשיו, יש אנשים שעוברים את המשוכה הזאת. עוברים את המשוכה והכל, אלא מה? שאז אתה מגיע לאיזה מצב שזה כבר לא אם תשאל את השאלה, אולי תשתגע. אם תשאל את השאלה, אולי תסבול. אם תשאל את השאלה, אולי אשפזו אותך. אם תשאל את השאלה, אתה לא חוזר לפה יותר. כאילו, בשביל למצוא את התשובה, חייבים להוריד לך את הראש. עכשיו תחליט, מה אתה רוצה, את התשובה או את הראש? מבין? ואז יש בן אדם שאומר, תקשיב, הראש לא מעניין אותי, רוצה את התשובה. אז קח את התשובה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר פרקטית שכשאתה מחפש את האמת, תבדוק איפה המקומות שהיא מאיימת עליך, על הקיום שלך. תגיד, אין בה, אני אקח את האמת למרות שהיא מאיימת על הקיום שלי. אם אתה רוצה אותה. אבל שים לב, עזרה, תחפש את האמת יותר מדי, לא תהיה קיים. אתה רוצה להיות קיים, צריך לחזור אחורה, להגיד, לא רוצה את האמת, עזבו אותי מה האמת. אבל גם את זה לא לעשות יותר מדי, כי אם תגיד, בכלל לא אכפת לי מה האמת, יהיה לך טוב, וגם אז לא תהיה קיים. מה זה לא תהיה קיים? אתה צריך לשקר, אתה צריך מדי פעם להגיד ככה, מדי פעם להגיד הפוך. כן, אבל זה לא תהיה קיים. אתה צריך להיות לא החלטי, אתה צריך להיות בספקות, אתה צריך להיות בספקות, צריך להחליף את הדעות שלך כל הזמן, צריך כל פעם לרצות משהו אחר לספק. איזה כיף לנו בקיום, מה כבר רוצים פתאום ללכת לקיום? מה זה לא תהיה קיים? תגידי לי, מה יש לך מהכולם הזה? היא גם כולם. היא צריכה להיות קצת יותר, אני חושבת, כן, ו... אני חושב שאני אספיק, מה זה לא תהיה קיים? אני חושב שאני שאלה את זה יותר. הוא שואל, מה זה לא תהיה קיים? מה זה לא תהיה קיים? כמו שהיית לפני שבת. לא, הוא אומר, לא תהיה קיים, ורק אני אחליט לחזור. אם יש לך את האופציה להחליט לחזור, סימן שאתה עוד קיים. אם אני אומר, מה, אני לא אהיה קיים, ואז אני אעשה את זה ואני אחזור. אז אתה עדיין קיים. אז איך אתה קיים? מסרות טוטלית. זה סימן שלא עשית את מה שאני מציע לעשות. או שהוא עשה, עליתי לך. או שהוא עשה, איך אתה יכול ללמד אותנו? אני לא יכול. אז למה אתה מלמד אותנו? אתה חושב שהוא יכול לתת לך משהו שאתה חושב. למה למה זה קשור? הסברתי לך. למה אתה מגיע לדבר? לא, אבל השאלה אחרת, דניאל. הסברתי לך שאחרי שלא תהיה קיים, יקרו דברים מעניינים, נכון? עכשיו התשובות כבר הן לא הגיוניות. איזה תשובות אתה רוצה לך? תשובות הגיוניות אין. משהו לא הגיוני. אתה רוצה תשובה הגיונית, ההיגיון אומר שלא עשיתי את מה שאני אומר, ולכן תחפש פתרונות אחרים. עשית, אבל איפה היה לך עוד? לא משנה. אז אני הסברתי לך. לפעמים כל כך רע לך מזה שיש לך חיסרון, שאתה אומר, אם אתה בטוח במאה אחוז שתמיד יהיה חיסרון, ואתה אומר, לא מקובל עליי, אז בעצם אתה גם מוותר על הקיום שלך. זאת אומרת ששיא הסבל בעצם דחף אותך לוותר על, כאילו, לוותר על הפחד הכי גדול שלך. אם הפחד הכי גדול זה לא להיות קיים, אז כשהיית בטוח שהקיום הזה עושה לך תמיד סבל, אז אתה אומר, אני מוותר גם עליו. אז בעצם נפתחת מכל הפחדים. ומה זה שונה מהבודהיזם? וזה לא שונה מהבודהיזם. זה בדיוק מה שהבודהיזם מלמדים. אני רק מלמד איך לקיים את מה שהבודהיזם מורים יותר טוב. אני לא נגד הבודהיזם, אני מסביר את השיטה יותר לעומק. לפעמים תלב,
נעימת קול השתנתה לאהבה. אתה קודם כל מחבק, ואז אומר את האהבה. תגיד, אתה חושב עכשיו יש לי כוח להתווכח? אומר, נכון. זה רק יותר פנימה. איפה אני שידבר בפקיש? רק יותר זה כבר לא. תלוי בשעה בשעון. זה לא נכון. זה משנה אם זה נכון או לא. כן, שאלתי שאלה. את חושבת שמה שאמרתי זה נכון? כן. אז תעשי, מה אכפת לך מהבודהיזם? מה אכפת לי מהבודהיזם עכשיו? מה לנו ולבודהיזם? אם את חושבת שזה נכון, תעשי. לא נכון, אל תעשי. אבל עדיין לא הבנתי. מה אכפת לי מהבודהיזם אומרים? מי זה מעניין? ליד, אי אפשר לעשות שזה תאורה שהיא קיימת, שזה אמת שהיא כבר קיימת, שהיא נמצאת, שהיא לא משהו כמש. נכון, היא לא חדשה. מה שחדש זה שאני מזכיר לך לקיים אותה. בסדר, זה חדש. אוקיי, אז הנה, מצאנו משהו חדש. טוב. מה זה לא להיות קיים? מה זאת אומרת, מה זה לא להיות קיים? יש פה פילים, יש פה פילים? יש פה פילים? הם קיימים? כרגע לא. יפה, כרגע לא. אוקיי, למה? כי יש פה אופציה שיהיה פילים. יש פה פילים כאופציה. נכון? יש אופציה ש... טוב, עכשיו אנחנו נתחיל להיכנס לכל מיני פילוסופיות. איך אתה מסביר את זה? אפשר לסביר משהו? עוד מעט. עוד מעט. לא, זה קשור. מה השאלה? זה קשור למה שאתה מדבר. אתה מדבר על הרצון. יש אנשים שאין להם רצון ואין להם כלום, והם פשוט אומרים, אנחנו זורמים עם החיים ומה שיהיה. כמו חתולים, כמו חתולים. אין להם רצון. לא, באמת יש אנשים כאלה. שאין להם רצון. מה את חושבת? לא, אני לא חושבת, יש אנשים כאלה. לא יכול להיות דבר כזה. אחרת הם לא היו קיימים. אני לא כזאת, אבל יש אנשים כאלה, לא מבינה את החיים. יש להם רצון לזרום. לא, זהו, שהם זורמים עם הכל בחיים, הם מקבלים הכל באהבה. את מכירה מישהו כזה? כן. תביא אותו לפה. מי לדוגמה? באמת? אם הוא מקבל הכל באהבה, אז למה כשהוא רעב הוא הולך לאכול? שקבל באהבה זה שהוא רעב. למה הוא צריך כל יום מחדש לאכול? תזרום, פעם אחת תזרום לשאתה רעב, תמות בעוד יומיים. וגמרנו, למה אתה כל מה להילחם בזה? תזרום עם החיים. תזרום. למה? אבל החיים, תראי, החיים לא רוצים שתחיה, איך אני יודע? כעובדה שכל הזמן עושים אותך רעב. ומאיימים עליך במה, ואתה כל מה נלחם, אם לא, אתה מאיימים עליך שאני אמות, אני אוכל, אני אחיה. למה, זרום איתם, מרביצים לך, אומרים לך, תהיה רעב, זרום, תמות וזרום. אתה לא זורם, אתה אומר, לא, אני אלחם בהם כל יום מחדש, ואתה הולך ואתה עובד ואתה מתאמץ, שיהיה לך כסף כדי לאכול, כדי ללחם בחיים, למרות שאתה מראש הם ינצחו אותך בסוף. מה העניין? אתה לא זורם כל כך. אז זה לא טוב. כל פעולה שאתה עושה נובעת מחוסר זרימה. הם אומרים שהם זורמים, זה כן, יש מלא אנשים שאומרים שהם זורמים. האם הם זורמים? כל פעולה שאתה עושה זה קונפליקט, סוג של קונפליקט. כאילו אין לו רצון להשיג דברים, פשוט... היי, אתה יודע, זורם מזה. פגשתי אחד כזה, הוא היה רובוט. הם רובוטים? רובוט הוא עושה משהו, רובוט הוא פועל בלי לדעת. הוא זורם, רובוט זורם? זורם. הם רובוטים? יש להם העדפות, יש להם ירידת אדמה, הם יברחו? כן. למה לברוח? תזרום, תזרום, למה לברוח? יש להם גם רובוט יברח אם תהיה ירידת אדמה? לא. אלא אם כן, תכנתו לו לברוח, נכון? עכשיו, יש לו רצון, אם יש לו רצון, יש לו רגשות, אז הוא לא זורם, יש לו גם העדפות. את יודעת מי זורם עם המציאות? מי שלא קיים. זאת אומרת, הרוח, כאילו היא זורמת, הרוח, כן? אבל אולי יש להם פחות מחויבים, יש להם פחות מחויבים, ולכן אולי הם קרובים יותר. באופן יחסי, אם יש להם פחות מחויבים, יש להם פחות תחושת קיום. אתה יכול להגיד שהאבן, יש לה פחות...